רציתי לדבר על משהו ששייך למציאות החיים שלנו. התלבטתי לדבר על זה, אבל קיבלתי קצת חיזוק. יצא לי השבוע לנסוע נסיעה שממש הייתה חווייתית ביותר. צערנו הרב, היינו צריכים לנסוע לניחום אבלים בקריית שמונה, לנפטר אבא של בוגר שגר שם. ונסעתי עם שלושה בוגרים, אותו מחזור, סיימו כבר לפני 8 שנים או משהו כזה את הישיבה. קודם כל, הנסיעה הייתה חווייתית, כי 3 שעות הלוך חזור, לא הרגשנו איך הזמן עובר. כל הדרך הייתה דיבור על עניינים של חינוך, והסתכלות על כל מיני דברים בחיים, באדם הפרטי, בכלל. שניים מתוכם לומדים דף יומי, אז תוך כדי הנסיעה גם קצת דברי תורה על הדף היומי. ממש היה תענוג וחוויה מה שאני אומר תמיד, שכל מה שאנחנו עושים בישיבה, את התוצאות אנחנו בסוף רואים בעוד הרבה שנים, לראות שזה באמת דבר חי, דבר שבאמת אנשים משתדלים לחיות את חייהם, מה שאנחנו קוראים בישיבה, להיות תלמידי חכמים, בעלי בתים, ובאמת עובדים כל אחד לפרנסתו, על פי טבעו ועל פי דרכו, אבל באמת ממש כל החיים משתדלים שיהיו על פי תורה ועל פי ערכים. שניים מהם סיפרו לי, הם עושים בבית שיעורים לילדים. ביישוב איפה שהם גרים, הם עושים שיעורים לילדים, שבת בצהריים, זמן קשה, אנשים אוהבים לישון בשעות האלה, שילדים ערים ככה בשבת אחרי הצהריים, לוקחים ילדים הביתה, מתקים, באמת דברים פעילים בקהילה. ברוך השם, זה נחת לקדוש ברוך הוא שאלה אנשי עמו. בתוך הנסיעה הזאת, אז הם שאלו אותי את הדבר שאני כבר חשבתי עליו קודם, אבל התלבטתי לדבר עליו חודש אלול, אולי צריך לדבר על דברים אחרים, אבל זה חיזק אותי שצריך לדבר על זה, וזה מאוד קשור בסופו של דבר לתמיד, וגם לזמן הזה שאנחנו נמצאים. והשאלה הייתה, באמת לא בהיבט הפוליטי, אלא בהיבט הציבורי. אנחנו יודעים שעכשיו זה קצת טיפה ירד, אבל היה איזה בבית היהודי, רצו להביא איזשהו, הביאו איזשהו חוקה חדשה, וסביב זה, אבל זה לא רק סביב זה, יש בכלל, לאורך כל הדרך, יש ביקורת מאוד חזקה מכיוונים מסוימים על הכיוון, על ההתנהלות. ואני לא נכנס עכשיו, בטח לא לפוליטיקה ולא לפרטים. לא לפרטים פוליטיים, גם לא לפרטים בכלל. למה? כי בוודאי, בוודאי בכל ביקורת יש גרעיני אמת, ובוודאי כשיורדים לפרטים, אז אי אפשר להגיד שכל מה שיש הוא טוב, צריך לדון כל דבר לגופו, ויש דברים שצריך לבקר אותם. אבל אני חש שיש פה משהו יותר עמוק, והוא נוגע לנו. אנחנו הרי לא קשורים
בטח לא לצד המעשי, הפוליטי, בטח לא עכשיו. אבל יש משהו מהותי שהוא נוגע ליכולת שלנו ואני מתייחס אל עצמנו עכשיו, כמו שתיארתי את אותם בוגרים שתיארתי אותם, אני מתייחס לכולנו שבוודאי זאת שאיפתנו, ובעזרת השם נקווה שכולנו נצליח לממש את השאיפה הזאת, לחיות חיים תורניים, לחיות חיים על פי תורה, להיות בני תורה, ועל פי זה לכלכל את חיינו. זה המקום שבו אנחנו רוצים להיות ונמצאים בו ודאי כבר עכשיו, ועוד יותר הדברים ילכו ויגדלו. אבל דווקא מהמקום הזה של ההגדרה הזאת, שזאת ההגדרה שלנו, שזה אנחנו, האם אנחנו מסוגלים להכיל לידינו, איתנו, בחיים שלנו? כי באמת, כביכול במקרה הזה, זה נוגע אולי שוב, להתנהלות של כביכול של מפלגה. אבל זה לא רק שם. זה נוגע להתנהלות שלנו בחיים. אני אגיד איזשהו משפט קצת חריף. אל תתפסו אותי על המילה, אבל תבינו את הכיוון. ראיתי מישהו שכתב ככה באיזה משפט כזה, וזה ככה טיפה נתפס לי המשפט הזה. המשפט הוא שאנשי גבעת שמואל ורעננה גברו על קריית משה ובית אל. ולא שאנחנו עושים פה איזשהו... אנחנו לא... גם לא פוגעים פה אף אחד עכשיו, לא גר בבית אל ולא שגר, ולא שגר ברעננה, אבל כולנו מבינים את הרעיון. מה הרעיון? הרעיון הוא שהציבור, ונדבר כרגע, בוא נתחיל לדבר על הציבור הדתי-לאומי. הרבה פעמים כבר נתקלתי בדבר הזה, שאנשים יותר קל להם, אני אומר לכם, לא רואה שהייתי רואה את זה בעיניים, לא הייתי מאמין. יותר קל לאנשים, צורך העניין, עוד פעם, מכילה לקטלוגים, אבל בכל זאת, לחרדלים. יותר קל לחרדלי לפעמים להיות עם חילוני, מאשר להיות עם מזרוחניק. חילוני, צריך לקרב אותו, הרב קוק אמר עליו שהוא חילוני, וצריך לקרב אותו, זה תינוק שנשבע. חפש להיות ליד זה, חילוני, אולי תחזיר אותו בתשובה, אספר לך בחילוני, הייתי במילואים, פגשתי איזה שמאלני אחד מצפון תל אביב, דיברתי איתו, אבל המזרוחניק מעצבן אותו. עכשיו אפשר גם להבין למה, כי למי שלא יודע מה זה מזרוחניק, כולם יודעים, אבל ככה ליתר ביטחון, רק ליישר קו, כן? אנחנו יודעים שמזרוחניק זה כאילו אדם רגיל כזה, הזכרנו מקומות ששם יש הרבה כאלה, אדם רגיל, דתי-לאומי, מתפלל, שומר מצוות, באופן כללי, הכל, אבל לא כל כך מקפיד. אני ברמה האישית מאוד, מאוד לא מזדהה עם זה, שלא נבין לרגע אחד, וזה אני אומר, בוא נעשה שנייה את ההפרדה. כזה התחלתי לראותי ברמה האישית, אנחנו במקום אחר. לא גרים במקום אחר, אנחנו נמצאים במקום אחר. אנחנו רוצים לחיות חיים שלמים של תורה. אנחנו לא נרצה שנשתנו יהיו בלי כיסוי ראש או עם איזה רבע כיסוי ראש והשרבוי שלהם יהיה עד פה ועוד כהנה וכהנה בדברים, אני לא יודע שיהיה לנו איזה פלזמה בסלון. לא נרצה. ונכוון, נדריך את עצמנו לא לחיות ככה. לא נדריך את עצמנו לחיות ככה. נדריך את עצמנו לחיות כבני תורה, שבאמת חיים את החיים המציאותיים, אבל הכל מתוך שמירה של קלה כבחמורה של תורה.
אבל המזרוחניק הזה, שהוא כאילו כמוך, הוא כאילו גם כן, כן, עם הכיפה הסרוגה שלך, אבל הוא מעצבן אותך כי הוא, כי הוא, כי הוא שונה, כי הוא כביכול מחפף בכל מיני דברים. כביכול לא מספיק כזה דוס, לא מספיק כזה רציני, לא באמת... ולכן באמת לפעמים יותר נוח לך להיות עם החילוני, שהוא מראש כאילו חילוני, הוא לא יודע משהו אחר, הוא גדל ככה, ואתה רואה עניין, קרב אותו וזה, אבל זה שהוא כאילו כבר כמעט קרוב אליך, והוא שונה ממך, זה לפעמים יותר קשה לנו להכיל את האנשים האלה, את הסגנון האנשים האלה, יותר מהאנשים שהם יותר רחוקים מהם, בהרבה. ויש פה בעיה אמיתית, לעניות דעתי, הבלתי קובעת בכלל, יש פה בעיה אמיתית במידות, בדבר שאני קורא לו יכולת הכלה של אדם ששונה ממך. שרק זה יהיה הדברים השונים, במובן שהמשימה החברתית הלאומית שלנו היא הרבה יותר רחבה מזה. אנשים שונים, זה כל מיני אנשים בחברה שהם באמת מסכנים לפעמים כלכלית, לפעמים מסכנים מנטלית, נפשית, יש להם איזה בעיה, נכים, זקנים, ממוצא כזה או אחר שלצערנו חלק מהציבור לא, עוד קשה לו לעכל ולהיפתח ככה לכל חלקי הציבור. זה במובן, ברור שזה במובן היותר רחב, הכוונה שלנו ליכולת הכלה. פשוט כרגע ההתעוררות שלנו היא מהדבר הזה, שאתה לפעמים התחושה היא עוד פעם מכילה על הקטלוגים, אבל החרדלים שבינינו, הם חושבים שהם העולם. הם האמת, הם החיים, הם העולם, ואין בלתם. וכל מי ש שונה והוא לא כזה, אז הוא לא, בכלל הוא לא, אפילו בתוך החוגים התורניים, בתוך החוגים התורניים כאילו, יש כאלה שאומרים, אתה מ... הבנתי, לא רוצה לדבר אפילו בכלל. סיפר לי מישהו לאחרונה, בלי להיכנס לשמות של ישיבות וכו', והמבין יבין, שהיו, פגשו באיזשהו מקום. שני אנשים כאלה, אחד מהכיוון הזה, ואחד מישיבה אחרת, ישיבה, בן תורה, בצבא, חייל, בן תורה לגמרי, אבל עם דעות אחרות, מישיבה אחרת, שדוגלת בדברים אחרים. והיה איזה דיון, וכשהוא שאל אותו מאיזה ישיבה אתה, אמר לו, אני משם, אז הוא אמר לו, אם ככה אין לי מה לדבר איתך. אין מה לדבר איתך. כבר בן תורה, כבר לא, אל תגיד מזרוחניק. כבר בן תורה, כבר אדם שהוא בתוך תורה, אבל זה עוד יותר מעצבן. ככל שזה יותר קרוב, זה יותר קשה. ככה זה עובד בחיים. ככל שזה דבר יותר קרוב אליך ושונה ממך, באמת יותר קשה לך להכיל אותו. כי כשזה רחוק, זה לא אתה, זה משהו אחר. אבל כשזה מתחיל להתקרב וזה בכל זאת שונה, אם אתה לא באמת עם יכולת הכלה, אז כנראה זה מאיים עליך. כנראה משהו דווקא מתוך זה שאולי יש לך חוסר ביטחון, או לא יודע מאיפה זה מגיע. אז לא מוכן לדבר, לא מוכן עם מה לדבר בכלל. בפרטים, שלא יהיה מובן לא נכון, בפרטים של כל מיני דברים, יש דברים אמיתיים, גם בנושא הזה, שהוא לא, אנחנו לא נכנסים אליו עכשיו. אבל יש ביקורת עניינית, יש חוק של גיור, ויש חוק של, יש כל מיני דברים, חוק של גיוס, אתה יכול לדון, להגיד, יותר מדי, פחות מדי, היה אפשר קצת להחמיר יותר, לנסות קצת להחמיר יותר, הקלו פה יותר מדי, צריך קצת, אפשר לשמוע דעות אחרות, לא אומרים שכולם יהיו אותו הדבר, פתאום חס וחלילה, הדבר הכי גרוע זה שכולם יהיו אותו הדבר. הזכרנו לא פעם את הזוהר,
רוח הקודש מתחילה בפירוד ומסתיימת בייחוד. כלומר, רוח הקודש יודעת לתת לכל דעה את המקום שלה בצורה מכובדת, אם לכבד גם את השני, ומתוך כך מגיעים לאחדות אמיתית, לא לטשטוש. זה דברים ידועים. אחדות ולא אחידות. אחדות זה לא אחידות, לא שכולם אותו הדבר. העולם היה משעמם והיה חסר בו המון גוונים אם ככה היה מתנהל. זה לא הכוונה. תהיה מה שאתה, תאמין מה שאתה חושב, בין אם זה מבחינה הלכתית, מה שאתה מאמין, תגיד, בין אם זה מבחינת הסתכלות על כל מיני דברים ציבוריים, תגיד, תעמוד על דעתך. אל תהיה, לא אומרים פה עכשיו שתהיה כל דבר, תגיד טוב, בסדר, בואו, תעשו מה שאתם רוצים, לא. פשרנות כזאת באמת, שבאמת קשה לשאת אותה, לא אכפת לי, תעשה מה שאתה, בסדר, זאת לא הכוונה. הרב קוק מביא, הבאנו את זה פעם, באיגרת תף ריש פי תת, לא נעים לזכור את זה שזה תרפ"ט, אבל מי שזה עוזר לו לזכור, אז איגרת תף ריש פי תת, איגרת קצרה של הרב קוק לרב חרל"פ, בערב שבועות, מדבר איתו על החג הקדוש הזה שמתרגש, הוא בא, ושהוא הולך לחבר את אור תורה שבכתב, לבת התפארת ולבת אש קודש עם התורה שבעל פה, החיה בנשמתה של האומה בכללה. ואז הוא מביא ממש משפט אחד מדהים. תורתו של רבי עקיבא מקושרת בקשרי הכתרים של האותיות, ופליג על תנא קמא דאמר, זה בספרה, תורה שבעל פה ותורה שבכתב הם שתי תורות, כי אם, רבי עקיבא סובר, כי אם הכל תורה אחת, שימו לב למשפט הבא, מהמשפטים של הפלקטים, עוד לא קנינו זה, עוד אחד. השלום מכוון אל האמת. לא ויתור של אמת, כי אם דיוק של אמת יש בו. והצדק היונק מהשלום בשפעו הגלוי, מטל השמיים אשר לאמת העליונה הוא שותה. עוד פעם, השלום מכוון אל האמת. לא ויתור של אמת, כי אם דיוק של אמת יש בו. יש שלום אמיתי בינינו, כן? מדברים עכשיו על... גם עם הגויים יש שלום אמיתי ולא אמיתי. אנחנו מדברים עכשיו על השלום בינינו. שלום אמיתי בינינו זה לא ויתור על האמת, אלא זה דיוק של האמת. זה הבדל גדול. כשאתה מוותר על האמת, אז אתה, כמו שאמרנו קודם, בסדר, לא אכפת לי, בין זה לא כזה משנה לי, זה לא משנה לי ההלכות יותר מדי והכיוון בחיים, חס וחלילה. כתוב, האמת והשלום אהבו. את שניהם צריך לאהוב, וסימן שהם יכולים ללכת ביחד. פסוק שבעדות אשכנז, בראש שנה, שליח ציבור, לפני תפילת מוסף, משום מה מזכיר את הפסוק הזה. אולי זה לא במקרה. האמת והשלום אהבו. טיעון שאמת. תאמינו במה שאתם מאמינים. אבל זה לא סותר בכלל להיותכם אנשי שלום. זה לא סותר לזה שאתם בצורה אמיתית מנסים להקשיב גם לדעות של אחרים ולחיים של אחרים, גם אם הם לא תואמים למה שאתם חיים, וזה אחרת, ויש לזה ביקורת. יש במשלי, באותו פרק, במקרה או שלא במקרה, בפרק כ"א, שני פסוקים. מאוד מעניינים. בשניהם מופיע הפועל לשמוע. אותם אוזנו מזעקת דל, גם הוא יקרא ולא יענה. במקרה של משלי אנחנו יודעים שזה הכל משל, משלי, משלי. דל, מישהו צועק לך פה משהו, ואתה לא שומע אותו. כמו שאמרנו, דל זה בכל מיני דברים יכול להיות דל. הרבה דברים. גם מבחינה רוחנית יכול להיות שיש מישהו שהוא דל. אבל גם זה אולי אחריות שלנו לעשות אותו לא דל. והוא צועק משהו. אוטם אוזנו מזעקה דל, גם הוא יקרא ולא יענה. יש לזה השפעה. גם
גם משהו בתפילה שלו גם לא יענה. בהמשך אומר שלמה המלך, לקראת סוף הפרק, בפסוק כ"ח, עד כזבים יובד, ואיש שומע לנצח ידבר. מדהים. איש שומע לנצח ידבר. אדם רגיל לשמוע אחרים, לא לדבר בעצמו. רגיל להקשיב, לשמוע, להקשיב לכל מיני קולות שיש מסביב, לכל מיני סוגי אנשים שיש מסביב, הוא לנצח ידבר. אנחנו יודעים שהפועל לדבר זה מלשון להנהיג. דבר אחד, דבר אחד לדור. דבר אחד לדור. מי שיש לו יכולת הכלה להקשיב לדעות האחרות שמסביבו ולהכיל אותן, הוא לנצח ינהיג. דבריו יישמעו. מי שאוטם אוזנו מזעקת האחרים, הוא יקרא ולא יענה. הוא ידבר ולא ישמעו לו. הוא יתפלל ולא יענו לו. והפוך, איש שומע, מי ששומע לאחרים, לדעקה, לדעה, למה שזה לא יהיה, לחיים, למציאות של החיים שלהם, לנצח ידבר. הוא זה שיהיה מנהיג. הוא זה שדבריו יישמעו בסופו של דבר. כי הוא כולל, כי הוא מצליח להכיל בתוכו עוד אנשים, ולא לחשוב שהוא לבד בעולם. והאמת איתו, ועד שלא כולם יישרו בדיוק קו איתו. אתה יכול להתפלל על זה, אתה מאמין שדרך החיים שלך נכונה, אבל תתפלל על זה שבעזרת השם, בעתיד המתוקן, כולם יהיו באמת שאתה חי. גם זה כנראה לא יהיה בדיוק ככה, שכולם יהיו בדיוק באותו קו. יהיו כנראה כמה סגנונות וכמה צבעים יהיו. אבל מבחינה מהותית, אתה רוצה שאנשים, זה מצוין להתפלל על זה שאנשים יהיו יותר שלמים ויותר זה בסדר גמור. אבל אם כרגע במציאות של החיים, אתה לא יכול להכיל את האנשים מסביבך, אז אתה תמשיך להיות איזשהו חבורה יחסית קטנה, לא משמעותית גם בעם. גם אתה רוצה להניג את העם, הרי רוצים להניג את העם. רוצים להביא לעם דברים טובים של מה שיש בתורתנו הקדושה. בשביל להביא את זה לעם, צריך להקשיב לעם, צריך להקשיב לפני שאתה הולך לעם הרחוק, תקשיב לאנשים שמסביבך. תקשיב לאנשים שבסך הכל דומים אליך בהרבה דברים, עושים הרבה מאוד דברים טובים לעם ישראל. אז נכון, הם לא מקפידים כמו שאתה בכל מיני דברים. הם אנשים טובים, הרבה מהם אידיאליסטים, עושים הרבה מאוד דברים למדינה, עובדים, שרתים, עוזרים בכל מיני דברים, מבחינה דתית הם חיים קצת אחרת. חבל, היינו רוצים שיחיו אחרת, אבל לך איתם, תצליח להרגיש אותם, ולהבין שהם בסופו של דבר, גם מבחינה כמותית, כרגע הם חלק גדול מהציבור. ואל תוותר על הדעות שלך, תביא את הדעות שלך ותפעל לזה הדרך שלך, גם מבחינה ציבורית, גם מבחינה פוליטית, תהיה דרך כמה שיותר שהולכת עם האמת שלך, עם התורניות שלך, זה מצוין, תשפיע, תבוא פנימה ותשפיע ותלחץ ותבחר חברי כנסת בפריימריז שהם מובילים דבר כזה, שהם לוקחים את המצוין, אולי קצת, אולי במקרה מישהו קצת סוטה יותר מדי, אולי הוא קצת אולי הוא לא מספיק למד בישיבה, אולי קצת צריך לעזור לו, אולי הוא קצת זה, אז מצוין, אז בוא, תבוא, תביא אנשים שהם תורניים יותר, שהם יודעים, שילמדו, שיחזקו, שיבקרו. אבל לפעמים שומע כזה פסילה גורפת, כאילו זה לא בכלל, לא, זה כמעט לא בין שיח שלנו בכלל. אז עוד פעם, אותנו לא מעניין הפוליטיקה, אותנו מעניין החיים היומיומיים, וזה נוגע מאוד לכל אחד ואחד מאיתנו. מתחיל בתוכנו, בישיבה. ברוך השם, אנחנו משתדלים מאוד בדבר הזה בישיבה. משתדלים מאוד להתאמץ על הדבר הזה בישיבה. שלא יהיה, כמו שידוע בישיבה,
אם זה נושא של תפילה, של נוסחים בתפילה, של כל מיני שירים וזמירות שבת, בכל מקרה צורות. לתת שכולם יכירו את כולם, כולם ירגישו את כולם. יש עדות שונות, יש נוסחים שונים לתפילה, יש אל תיטוש תורת אמך, כל אחד שמתפלל עם עצמו, מתפלל. יש לו בכנסת כזה וכזה, הוא הולך לבית כנסת שלו. לגמרי בסדר גמור. אפילו מבחינה הלכתית יש רבים שאומרים שצריך לשמור על הדבר הזה. אבל, בישיבה אנחנו יודעים, אנחנו לא רוצים לעשות פה שני מניינים. ואנחנו רוצים גם להרגיל את האנשים שכל אחד יכיר את התפילות של השני, יכיר את המנגינות של השני, יכיר את ההתנהלות, את המנטליות של השני. זה מנטליות, גם בתורה זה מנטליות. יש מנטליות כזאת, יותר פלפלנית, יש מנטליות יותר שעובדת יותר על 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 היקף, על ידע, על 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 אחד מגיש יותר הלכה, אחד מגיש יותר עיון. תקשיב לזה, תקשיב לזה, תסלול בסוף את הדרך שלך. תקשיב לצורת החיים שלו, הוא יקשיב לצורת החיים שלך. כמו שאנחנו אומרים בישיבה הרבה פעמים. שנה שיעור א', יש איזה תקלה, אני לא יודע מה קרה לדרומים. צריך לעשות איזה גיוס בנתיבות, משהו שלא יהיה מחזור כזה. כל מחזור צריך שיהיה בו גם מתנחלים, גם ירושלמים, גם עירוניים, רעננה, גבעת שמואל. הכל, ומהדרום, כל עם ישראל. לא ישיבה שהיא רק כזאת, רק כזאת, ישיבה ממך, לא, פה ישיבה לספרדים. זה ישיבה לצהובים, זה ישיבה לאדומים. זה כולם מתנחלים. כולם עם צ'קו וזקו וזה ושורש וכולם כאלה. בא איזה אחד רגיל עם איזה נעלי משולש כאלה, מסתכלים עליו כאילו נחת מהירח. מאיפה באת פה עם איזה... מאיפה אתה? וככה יש מקומות כאלה, ככה מתנהלים. פשוט אדם מגיע למקום כזה, מרגיש זר, כאילו, מאיפה הוא בא? מה? הדברים הפשוטים, האחדות הכי פשוטה, הקבלה הכי פשוטה. עדות, מקומות, צבעי כיפות. אני תמיד אומר, מחפשים איזה מתנדב שיגדל פאות. לא יודע, בעיה. אתה צריך בישיבה, צריך לפרות איזה, לא, פאות, לא, זה לא רציני, לא רק מקטנות. משהו כזה, אתה יודע, כמו שצריך, ככה, לא. מה? יש משהו. יש משהו, כן, אז מצוין, תחזיק בזה. איזה יופי זה, למה צריך להיות מקום, כולם עם זה, מגיע אחד בלי פאות, מרגיש שהוא לא שייך מפה. אם איזה כיפה כזאת קילומטר, איזה כדור, כזה כדור, הוא כבר לא פה. או שכולם כאלה שכולם... למה? למה, הם לא יכולים... אז אני מבין, כל אחד רוצה שיהיה לו קבוצת אנשים שדומה לו, זה טבעי. זה טבעי, אתה מרגיש יותר בבית, שייך, חברים שלך, בצורה טבעית, כרגע לפחות הם... אבל היה עוד כמה חודשים, עוד חצי שנה, עוד שנה, עוד שנתיים, אם אני אדבר, ואחרי צבא בכלל, פתאום אתה רואה חברים, אנשים שחשבת מראש, מה, איתו אני אדבר, יש לי בכלל איזה, כיוון בכלל. פתאום אתה רואה, אני החבר שלך הכי טוב, פתאום אתה מכיר דברים, לא הכרת בכלל. פתאום מבקר אותו בבית, פתאום מכיר את ההורים שלו, פתאום אתה זה. וואלה, אתה עולם אחר. אצלנו בישיבה יש גם תופעה יפה, תבדקו את זה, אבל הרבה מאוד מהחתונות זה חתונות מעורבות. לא מספיק, אבל הרבה חתונות, אשכנזים, ספרדים, לא כאלה כבדים אנחנו. יש עוד כאלה קוזקים, לא בחיים לא התחתנו עם אשכנזייה, ולהפך, כאילו, זה עדו. עוד לא יצאנו מהגלות, בכל זאת 2000 שנה, זה כנראה לא כל כך מהר, לא כל כך מהר, אבל יחסית אנחנו מצב לא רע, יש לא מעט, אני תולה את זה, אני מעריך שזה קצת קשור לאנשים התרגלו, וזה לא בשבילם כזה מפחיד, שוואו, אין מצב, כאילו, בכלל לא זה. זה הנורמליות של החיים, הרי מה יקרה אחר כך בחיים? הרי מי שיהיה ככה בשנים שלו בישיבה, ואני מכיר אנשים כאלה, אני יודע, עכשיו, השבוע, שמעתי ממישהו, לא משנה, זה חברים טובים שעברו עכשיו ליישוב חדש ומבקים וזה, לא כולם תורניים כמונו ככה,
קשה, קשה, לא, לא, לא כולם ממש כמונו, כאלה תורניים כמונו. תבואו יומיים פה לאשדוד, תראו מה זה לחיות בתוך, עם ישראל, לא בדיוק, זה שאלה, מה, קשה, כואב, ככה. אדם לא יכול, חי ביישוב של 200-300 משפחות, לא יכול לראות שיש כמה עשרות שהם שונים ממנו, אז מה, כל החיים נחיה כאילו בתוך איזה בועה כזאת שבדיוק כולם כמונו. ואז מזה נרצה להעניק את עם ישראל? נבוא בשם הספרים, נקרא באורות, הממלכה הישראלית, הלאומית, הכללית, זה, אבל אחר כך שאנחנו צריכים לחיות, אנחנו נחיה בדיוק עם האנשים שהם בדיוק בול כמונו. אז זה לא, זה איש שומע, לנצח ידבר. אם אתה מסוגל לשמוע אחרים, להקשיב לאחרים, להיות במקום שלהם, מתוך זה להביא את המקום שלך, יש לך סיכוי להעניק. ובשביל להעניק, בסוף גם צריך גם הפוליטיקה להעניק. אי אפשר להעניק רק בדיבורים. אבל באמת הפוליטיקה היא הקצה, ההנהגה היא באמת פה מהחיים. שאתה חי בתוך הציבור, ואתה יכול לשאת ציבור שונה, לחיות להיות שכן של עולים מרוסיה, ושל עולים מאתיופיה, ושל חרדים, ומסורתיים, ועדות שונות, וסוגים שונים, ולהרגיש שאתה מחובר לכולם, שייך לכולם, מחובר לכולם, ולא כזה, כאלה סטיגמאות וכאלה כל כך חד, הכל כל כך חד, טיפה להגן את הפינות, אומר הרב קוק על רבי עקיבא, זה לא ויתור על האמת. השלום מכוון על האמת, לא ויתור של אמת, כי דיוק של אמת. אל תחשוב שלעגל פינות זה כאילו איזה חולשה. אתה עגל פינות. לא. יש שלום שהוא לא ויתור על האמת, אלא להפך, הוא דיוק של האמת. זה למצוא את הנקודת האמת בכל אחד, זה שלום אמיתי. שלום שהוא שלמות. והוא מתוך האמת של כל אחד, בסוף יוצא את ה... יוצא שלום ויוצא אמת יותר גדולה. יש מי שחושב שכל ויתור על האמת שלו הכי קטנה ובאיזה משהו הזה, זה כבר אי אפשר ככה לחיות. אי אפשר, אני אומר לך, מי שככה חי, הוא כל הזמן מתנגש. וכדי לא להתנגש, אז הוא בסוף פורח לאיזה פינה ששם לא יתנגש עם אף אחד, כי אין עם מי להתנגש, כי הוא לבד. אבל אם אתה רוצה לחיות עם אנשים, אז זה אומר שאתה צריך... לשים לב, ולפעמים כשזה לא, לפעמים גם אפשר לוותר, גם בחיי זוגיות, לפעמים מוותרים על משהו, זה לא ויתור על כל החיים שלך, יש משהו שאתה מרפא כרגע משהו, כי זה לטובת ערך יותר גדול. מדברים פה שעכשיו אדם חס וחלילה מוותר על איזה משהו בהלכה, באופן אישי, שהוא לא זה. ברמות של הנהגה של ציבור, לפעמים צריך להיות קשובים ולראות איך בונים את הדברים. הדבר הזה, וזה אני מסיים, הוא הכנה מאוד גדולה לראש שנה. שהוא יום של התקללות. אגב, בהזדמנות הזאת אני גם אומר שאם יש עוד מישהו שעוד טיפה מתלבט ויש לו אפשרות לחגוג את ראש השנה, רוממות הרוח שיש בראש השנה בישיבה, כל הקושי של השלושה ימים והמשפחה שנמצאת וכל הדברים הרוחניים והגשמיים שיש בבית, אז קודם כל אם יש עוד מישהו ככה שיש לו עוד איזושהי התלבטות, אז שידע שהוא גם לעצמו לא יצטער וגם לישיבה הוא יתרום תרומה גדולה אם הוא יהיה פה, זה ככה בהערת סוגריים. אבל מבחינת העבודה של ראש השנה, עבודת ההתקללות היא מאוד מאוד יסודית. אישה השונמית באה ואמרה, בתוך עמי אנוכי יושבת. הזוהר המפורסם, שם בפרשת בשלח, שאמר לה, הזוהר דורש את זה, שאמרו לה, היש לדבר לך אל המלך, אולי את צריכה קשרים למעלה, יש עכשיו היום, כתוב שם היום, היום זה ראש השנה, ויש משפט בשמיים. ואומרים לה, אולי את צריכה קשרים שם למעלה, והיא אומרת, אני לא צריכה קשרים, אני לא צריכה מליצי יושר, אני לא צריכה כלום. למה? כי בתוך עמי אנוכי יושבת. בתוך. אני לא מעל עמי, ואני לא מסתכלת על עמי מלמעלה מאיזשהו מקום, ומשם אני מנהיגה אותו, אלא אני יושבת בתוך עמי. וכיוון שאני חלק מעמי, ואני מבטלת את עצמי לכלל ישראל, מרגישה באמת חלק מכלל ישראל,
ובפועל זה אומר את מה שאמרנו, שאני מסוגל להכיל, מסוגל לדבר, מסוגל להיות בשיח ושיג בריא עם אנשים שונים ממני. אז אני בא ליום הדין, רגוע לגמרי, ואני לא צריך, שזה המליץ יושר הכי גדול עליי, ההתקללות. ולכן, העבודה הזאת היא עבודה יומיומית, עבודה של מידות פשוטה, וגם עבודה יותר גדולה של דעות וברור של דברים שצריך לעשות אותם, אבל תחילתה של העבודה, בעבודת מידות בסיסית, יסודית, באמת של ענווה, באמת של יכולת להרגיש את האחר ולא רק את עצמך, איזשהו מובן מסוים של גאווה, ולא איזה גאווה מי יודע מה, אבל פשוט איזשהו מילוי עצמי כזה יותר מדי, שלא מאפשר להיפתח לאדם השני. אלה עבודות מידות יסודיות שלקראת ראש השנה, אם אנחנו עושים אותן, אז אנחנו בדרך הנכונה לקראת כתיבה וחתימה טובה בעזרת השם בספרם של צדיקים.